כל פעם שאני מאפרת קלה, אני נזכרת כמה קסם יש ביום הזה. זה לא רק איפור, זה רגע, זה לב שהוא פועם מהתרגשות, זה החלום שלה. ואני שם כדי להדגיש אותו, לא להסתיר. אני תמיד אומרת לכן, איפור קלה טוב, זה כזה שהיא תרגיש איתו רק בגרסה הכי זוהרת, הכי רגועה, הכי יפה של עצמה. ולא פחות חשוב שזה יחזיק לה כל הריקודים, החיבוקים, הדמעות, כן, גם את הדמעות של אמא. אני הכי מתמוטטת כשאמא מתחילה לדמוע. הרגעים הקטנים האלה, הלחץ שהופך לצחוק, הדמעות שמתערבבות בשימר, זה הקסם, זה מה שאני אוהבת בעבודה שלי. ועכשיו זמן לתגובות הקהל. היא מאלפת, זה מהממת, אתה יודע? כן, האיפור וואו. אז אם את קלה לעתיד, תדעי שזה הרבה יותר מאיפור, זה חיבוק, זה רוגע, זה ביטחון. תשלחי לי הודעה, נדבר עלייך, על החלום שלך, ועל איך אני אהיה איתך שם ברגע הכי הכי מרגש שלך. ועכשיו קצת לוק ראשון, לוק שני, ומה אני אגיד לכן? מזל טוב יקירות שלי.